יש אמונה ואנשים שלא מאמינים בזה הם טועים, כי אנחנו משפיעים על דעת הקהל הישראלי. הצעירים מחקים אותנו, הם מחקים אותנו בצורה שלילית. חלקי דעות הקשים יגברו במדינת ישראל, האלימות תגבר, ואנחנו נהיה חברה לא מכבדת ולא מקשיבה. אנחנו חברה שיש בה מגוון של דעות, מגוון של מחשבות, ולכן זה הדבר שמעצים אותנו בכל העולם. אני קורא לכולם, קודם כל, להפיץ את האמנה הזאת, לחתום עליה ולחתים את כולם, כי בסופו של דבר זה רק יביא דברים טובים לחברה הישראלית, והיא תמיד הפנים היפות בכל דבר ובכל עשייה במדינה.